שלום לכם. שלום לידידיי, השר דרעי, פרופסור שלמה מור יוסף, ראש המל"ל מאיר בן שבת ואביגדור יצחקי. זהו יום חשוב היום. לפני 8 שנים, רק לפני 8 שנים, הגבול שלנו עם אפריקה היה פרוץ לחלוטין. לפי כל הערכות, היינו מגיעים לקצב של כניסה של כ-100,000 מסתננים בלתי חוקיים בשנה. תוך עשור היינו מגיעים למיליון. הסיבה לכך היא שישראל היא מדינה מפותחת מאוד, והמדינה המפותחת היחידה שאתה יכול ללכת אליה ברגל מאפריקה. זאת אומרת, בלי להסתכן בחציית הים התיכון עם כל הסכנות המוכרות והטרגדיות המוכרות לכם. ולכן ישראל כאבן שואבת הייתה סופחת כמיליון איש. המשמעות לדבר הזה למדינת ישראל כולה ולעתיד שלנו כמדינה יהודית ודמוקרטית כמובן היא קשה ביותר. מול הסכנה הגדולה הזאת אני הוריתי על בניית גדר וליוויתי את הקמתה, הייתי יורד בערך כל 3-4 חודשים לשטח לוודא שהגדר הזאת מוקמת. אני חייב להגיד לכם שזה נעשה חרף ביקורת אדירה, ספקנות אדירה. הסבירו לי שזה לא יעבוד, זו ברכה לבטלה, אנשים ייכנסו בלאו הכי, ימצאו דרכים אחרות להיכנס, ואל לנו לבזבז את המאמצים הכבירים שלנו בבניית מכשול שלא יעבוד. אני לא קיבלתי את ההסברים הללו, והמכשול הוקם. והמכשול אכן מנע את כניסתם, את תרחיש האימים של מיליון איש שנכנסים למדינת ישראל, מסתננים שנכנסים למדינת ישראל. עד השלמת הגדר, קצת פחות מ-60,000 הצליחו להיכנס. ממיליון ירדנו לכ-60, קצת פחות מ-60,000 שנכנסו, ורבים מהם נקלטו או השתכנו, אם תרצו, בשכונות של דרום תל אביב ובמקומות אחרים. אנחנו לא ויתרנו כאן. נקטנו מדיניות נחושה מאוד והוצאנו למעלה מ-20,000. ונשארו כ-35,000, אפשר להוסיף איזה 1,000 או 2,000, רובם בדרום תל אביב ובשכונות. הלכתי לשכונות. ראיתי את הסבל של האנשים, ביקרתי בבתים, שוחחתי עם האנשים, ביקרתי בלילות. אריה דרעי ואני עשינו אפילו סיור סמוי בלילות וראינו את בלוע הבעיה. ואמרנו שאנחנו חייבים להוציא את היתרה שנמצאים שם. כדי להוציא אותם הייתה בעיה, משום שבית המשפט הלכה למעשה אסר עלינו להוציא אותם למדינה שאינה מוכנה לקבל אותם. ללא הסכמתם. וכדי להתגבר על הבעיה הזאת היינו צריכים לחפש, וחיפשתי מדינה, ועמלתי על כך קשה מאוד, שתסכים לקבל את האנשים הללו בלי שהם יסכימו לעבור אליה. זו הייתה פריצת דרך, חשובה מאוד. נתנה לנו הרבה מאוד תקווה. התחלנו להוציא אנשים אליה. אבל מהר מאוד התברר שהמדינה השלישית הזאת איננה עומדת בתנאים, איננה עומדת בלחץ. ולכן מן הרגע שהתברר בשבועות האחרונים שהמדינה השלישית כאופציה לא קיימת, אנחנו למעשה נכנסנו למלכודת שאומרת שכולם היו נשארים. זה המשמעות. היינו מחכים ל9 בחודש, לבג"ץ, והבג"ץ היה אומר לנו, אין לכם מדינה שלישית, ולפיכך כולם, בלי יוצא מן הכלל, כ-35,000 איש, כולם נשארים. אתה לא יכול לעשות כלום. לא ויתרנו שוב. וכאן אני חייב לשבח את הפעולה של מאיר, ראש המל"ל, מאיר בן שבת, שפעל בהנחייתי במהירות רבה מאוד, בנחישות רבה מאוד, להגיע להסכם עם נציבות הפליטים של האו"ם, הסכם ייחודי, עם מדינת ישראל, שמוציא 16,250 איש החוצה. מוציא אותם למדינות מתקדמות כמו קנדה או גרמניה או איטליה, מדינות המתקדמות ביותר, זו המחויבות של נציבות הפליטים של האו"ם, להוציא אותם, לארגן את זה, אפילו לממן את ההוצאה הזו, להוציא אותם. בתחילה הם אמרו שעל כל אחד שיצא
יהיו ארבעה שישארו כתושבים הרעים. לא הסכמנו לכך. והגענו בסוף להסכם שאומר על כל אחד שיוצא, אחד יישאר. זאת אומרת, ההתחייבות ההדדית, אתם מוציאים 16,250, אנחנו משאירים כתושבים הרעים 16,250. זה כמובן מאפשר להוציא אוכלוסייה גדולה מאוד, 6,000 איש ב-18 החודש הראשונים כבר, שאותם אנחנו נוציא מהשכונות, מדרום תל אביב ומהשכונות, אבל אנחנו לא מסתפקים בזה. אנחנו הולכים להשקיע במנהלת מיוחדת שאנחנו מקימים בראשותו של אביגדור, אנחנו שהקים השר דרי, ברעיון גם כן נועז מאוד, לקחת מאות מיליוני שקלים שנחסכים ממתקן חולות וגם מעלות השיקום של אותם מדינות, של אותם אנשים במדינה השלישית שהיינו צריכים להשקיע, לקחת מאות המיליונים הללו ולהשקיע בשיקום דרום תל אביב ובדבר נוסף. בפיזור האוכלוסייה, שזוהי סמכותו של שר הפנים, בפיזור האוכלוסייה במקומות שונים בארץ כדי להקל על הסבל של תושבי השכונות. אנחנו כאן עושים מאמץ קשה מאוד. אני מבין שהציפייה הייתה, כפי שהייתה גם אצלי, שנוכל להוציא את כולם באמצעות המדינה השלישית. אבל מן הרגע שהדבר הזה אינו עומד על הפרק, אנחנו עושים את הדבר הטוב ביותר שניתן לעשות, בהסכם חסר תקדים, וגם במאמץ תקציבי וארגוני אדיר. להוציא את האנשים, לפזר את היתרה, לשקם את דרום תל אביב. זה יום חשוב, זה יום בשורה. אני אבקש מחברי אלי דרי, בבקשה, להסביר את הדברים. When you ask the question in English, I'll answer it. אדוני ראש הממשלה, קודם כל ברוך רופא חולים. תודה רבה. שכחנו את זה. התפילות עובדות. בית מועדים לשמחה. אנחנו בדרך כלל לא רגילים כל עם ישראל לעבוד בחג, אבל זה באמת נושא חשוב ולאומי ממדרגה ראשונה, שאנחנו שוקדים ביחד עם ראש הממשלה והמלל וגופים אחרים, משרד המשפטים ומשרד החוץ, כבר הרבה מאוד שבועות בדיסקרטיות אמנם, כדי להגיע להסכם הזה. אני רק רוצה להוסיף על מה שראש הממשלה אמר, וקשה מאוד לדבר אחרי ראש הממשלה, אני אכנס רק לומר לכם, חברים. אני התמניתי כשר הפנים בינואר 2016, לפני שנתיים וכמה חודשים. כשבאתי מצאתי עובדה, כמו שאמר ראש הממשלה, מצד אחד ברוך השם גדר שחסמה לגמרי באופן טוטלי, לעומת אלפים שהיו נכנסים כל חודש לפני הגדר, ומצד שני כ-60,000 מסתננים, שהיה מתקן חולות, שמי שזוכר בית המשפט העליון, ממצב שרצינו שמתקן חולות ישהו שם עד שיחליטו לצאת, בית המשפט לאט לאט ירד מ-24 חודש ל-18 חודש, עד הפסק דין האחרון של 12 חודש, למרות חקיקה שהכנסת עשתה כמה פעמים בעניין. למעשה מתקן חולות, אני לא רוצה לומר בציניות, אבל הפך להיות בית הבראה די נחמד. אסוכה להחזיק אותם כל היום, הם מהבוקר הם היו יוצאים, חוזרים בערב, מתקן חולות עלה לנו למעלה מ-250 מיליון שקל, כמעט ללא תועלת. זה צריך לזכור את העובדה הזאת, בגלל המגבלות המשפטיות שלנו במתקן חולות. וכשנכנסתי למשרד כבר הייתה על ידי קודמיי מדיניות שמדינה שלישית. בית המשפט המחוזי בבאר שבע אישר את זה, לצערי בית המשפט העליון עצר את הדבר הזה. חיכינו קרוב לשלוש שנים עד לפסק דין של בית משפט העליון, עד שהם הובהר להם בצורה ברורה המאמצים ומסמכים שראש הממשלה דאג להביא לנו מהמדינה השלישית שהם מסכימים לקבל אותם גם שלא בהסכמה. וכאן התחלנו את המדיניות והממשלה החליטה, סגרנו את חולות והתחלנו להיערך כדי, הוספנו פקחים כדי לארגן את כל המבצע הגדול הזה של יציאה, מה שקראנו לזה, קופין אותו שיומה, עד שיומה רוצה אני. זו הייתה למעשה המדיניות שלנו. אנחנו, לצערי, כבר כמה שבועות שאנחנו בתוכנו שומרים את זה, קיבלנו את הידיעה שהמדינה השלישית לא עמדה בלחצים, ואני מבין אותם, אני לא דן אותם, לא עמדו בלחצים. ובתוך המדינה שלהם, מחוץ המדינה שלהם, והם הבהירו לנו וגם הם התראיינו בתקשורת שהם לא מסכימים, הם רק מי שבא מרצון. ומהר מאוד כבר יוגשו עתירות לבית משפט העליון, ואנחנו בתשיעי לחודש, עד התשיעי לחודש אמורים לתת תשובות ולהביא לבית המשפט את המסמכים וראיות כדי שאכן, שאין לנו אותם היום לצערי הרב.
למרות זאת המשכנו לשדר שאנחנו נחושים את דעתנו למצוא פתרון כזה או אחר, וזה הביא את האום, את נציבות הפליטים של האום אלינו. אני רוצה לומר לכם חברים, לאום יש מדיניות ברורה. בכל המדינות הדמוקרטיות בעולם הם לא מתערבים והם לא עוזרים בכיוון זה, הם אומרים שכל מדינה דמוקרטית תתמודד עם הבעיה שלה. וככה אירופה וכל המקומות באוסטרליה, כולנו יודעים מה שעובר שם עליהם. הייתי עכשיו בצרפת, נפגשתי עם שר הפנים וסיפר לי סיפורים מה שקורה אצלם בצרפת ובמקומות אחרים. אנחנו, המדינה היחידה שהאום החליט לבוא לכאן, והם התחילו איתי במסע ומתן לפני שנתיים, אתה תקבל ארבע, תיתן להם תושב ארעי, אני אתן אחד. המשמעות של זה שאולי הם היו לוקחים 7,000 ממה שזה, וכל השאר נשארים אצלנו. פחות אפילו משבעת אלפים, ובגלל הנחישות שהם ראו שראש הממשלה ואנחנו ואני, משרד הפנים, הולכים עם המדיניות הזו של היציאה עד שיום הרוצה אני, עד הסוף, הם באו והם הציעו, ומאיר בן שבת, אני חייב לומר, ראש המל"ל ניהל מסע ומתן מאוד מאוד באמת מועיל, והביא לנו את ההסכמה הזאת של אחד לאחד. הם לוקחים 16,250, במהלך 5 שנים, כשכבר 6,000 בשנה וחצי הראשונים, ואנחנו מתחייבים במהלך 5 שנים להשאיר 16,250. והשאר אנחנו נטפל בהם כרגיל, כמו שעשינו עם אחרים, במדיניות של יציאה מרצון, וגם נעשה כל מיני תוכניות של תעסוקה כדי להוציא, כדי שהם ייצאו למקומות אחרים שצריכים אותם את התעסוקה שלהם. עכשיו, אנחנו עמדנו כאן, אדוני ראש הממשלה, בהנחייתך, והתעקשנו, ההסכם הזה היה מוכן כבר למעלה משבוע יותר, אנחנו התעקשנו על 2 נקודות, והן הכי משמעותיות כאן בכל ההסכם הזה. אחד, בתמיכת האום, רצינו את התמיכה הבינלאומית של האום, שכל אלה שיכולים לקבל ממני עכשיו אשרה של או תושב ארעי, אלה שבסוף יישארו כאן, או גם הזמניים יקבלו אשרת עבודה מסודרת, מה שאין להם היום, מה שנקרא בית אחד, אשרה של שהייה ולעבוד, הם אני אפעיל את סמכותי ואני אחליט איפה הם יגורו ואיפה הם יעבדו. מה שנקרא פיזור של האוכלוסייה הזאת בצורה רחבה בכל הארץ. האום תמך בזה, נתן לזה תמיכה, וכמובן קיבלנו גם את התמיכה אחרי הרבה דיונים של היועץ המשפטי לממשלה ושל משרד המשפטים, וגם של הדין הבינלאומי, שהתמיכו בעמדה הזאת שלנו. המשמעות של זה, המשמעות, מחתימת ההסכם וביצועו בזמן הקרוב, אביגדור יצחקי שנמצא כאן, שבאמת יישר כוח גדול, שהסכים מרגע לרגע לקחת משימה לאומית ולעמוד במשימה הזאת של מצד אחד, בידע הגדול ובניסיון הגדול שלו מול ראשי רשויות, של פיזור האוכלוסייה בכל הארץ, ומצד שני, אני עומד להגיע לנקודה של שיקום דרום תל אביב. ברגע שאנחנו נתחיל לחלק את האשרות, אנחנו נפזר את דרום תל אביב והשכונות שלה מסביב, כל האלה שיש שם ריכוזים גדולים, אנחנו נתחיל לפנות, גם האום ייקח אותם מראשונים, וגם אנחנו את אלה שנשארים אפילו זמנית, ניקח למקומות אחרים ברחבי הארץ. אני מקווה רק, אדוני ראש הממשלה, שכל אותם גופים, ארגונים, אנשים שבחודשים האחרונים יצאו ונתנו לנו, הטיפו לנו בצדק מבחינתם, למה אתם מגרשים? אנחנו, הקיבוצים מוכנים לקלוט, ההתיישבות, ערים מבוססות, צפון תל אביב, שהתנדבו ויצאו אפילו בשלטים, אני רוצה לקלוט, אני רוצה שיגור, לטפל במסתננים, אני עכשיו, הנה, אנחנו נעמיד, אביגדור, כנס לפייסבוק ולרשת, תיקח את כל אלה שהתנדבו, והם הראשונים שהם יצטרכו עכשיו לעמוד במבחן הזה, ונראה את הרצון שלהם, ואנחנו נפרסם, מצווה לפרסם עושה מצווה. ונפרסם כל אחד באמת שעמד בדיבורו והסכים עכשיו לעזור לנו בפיזור שלהם, אנחנו נעמיד את זה במבחן, אבל אנחנו לא נבנה את המדיניות שלנו רק על רצון טוב, אנחנו גם נפעיל את סמכותנו שמגובה על ידי משרד המשפטים ועל ידי האום. כל האשרות שנתחיל להוציא עכשיו הן יהיו אשרות של פיזור אוכלוסייה, כך שלדרום תל אביב לא היה פתרון יותר טוב לתושבי השכונות, שאני שומע קצת, אולי בגלל שהם לא מבינים את ההסכם, אדוני ראש הממשלה. גם אם היינו עושים את גם אם המדינה השלישית לא הייתה חוזרת בה, והיינו מתחילים לבצע את הדבר הזה, את היציאה שלהם בכפייה, צריכים לזכור, יש כמעט
או בעצם אותו סכום אפילו יותר מאלה שאנחנו הסכמנו להשאיר כאן, לא היינו יכולים על פי פסיקת בית המשפט להוציא אותם החוצה. אנחנו הודענו לבית המשפט שהיציאה בכפייה או לא בהסכמה היא רק לגבי אוכלוסייה מסוימת של רווקים, לא מי שהורה לילדים, לא נשים ולא ילדים. אם תעשו את החשבון של כל האוכלוסייה הזאת שמניתי, הם היו נשארים כאן, אבל אז גם לא הייתי יכול לפזר את האוכלוסייה הזאת. רק בגלל ההסכם שעכשיו עשינו, שאנחנו הולכים לתת להם אשרות, ובהסכמה של האום, ובהסכמה של משרד המשפטים, אנחנו עכשיו נוכל לפזר אותם, ומצד שני חסכנו כאן סכומים גדולים מאוד. מתקן חולות לבד, שאמרתי לכם, 250 מיליון שקל בשנה. לשנה. ועוד התוספות גדולות מאוד, שלא כולם יודעים את הפרטים שלהם. הרי אנחנו עם המדינות השלישיות, זה לא היה, זה היה הסכם שלנו, שאנחנו נעזור להם בשיקומם, ובהעסקתם, ובאכלוסם. זה גם סכומים של מאות מיליוני שקלים. כל הכסף הזה שעכשיו אנחנו חוסכים, אנחנו, על דעת ראש הממשלה ובהסכמתו, הוא יעמוד לרשות המנהלת, כדי לשקם את דרום תל אביב, מה שלא נעשה לצערי הרב במשך עשרות שנים, יד לא נגעה בשכונות הללו. וכמובן אני חייב לומר שאדוני ראש הממשלה, ראש עיריית תל אביב רון חולדאי, ידידי הטוב, נתן את ברכתו. הוא אומר, אני מקווה, כך בלשונו, שאם היית מתקשר אליי אתמול הייתי אומר שזה בדיחה של 1 באפריל, למה שזה הסכם כל כך טוב, אני לא מאמין שהגעתם להסכם הזה. אז אמרתי לו, אנחנו השני באפריל וזה אמיתי, והוא הסכים להעמיד את המנכ״ל לעירייה שלו שהוא יהיה במנהלת של אביגדור, כדי להכין תוכניות של פינוי, בינוי, התחדשות. כמובן ישבנו היום גם, הכנסנו היום שהיה אפשר את תושבי דרום תל אביב, ויש כאן עורך דין יונתן יעקובוביץ' שהוא אחד, אפשר לומר, מהמומחים שלמד 6 שנים את התחום הזה לעומק של כל הנושא הזה של המדינות האפריקאיות וכל הזה. הוא גם יהיה חלק מהמנהלת, הוא יהיה גם איש ביצוע במנהלת, כדי לשפר וכדי להביא הצעות ולראות איך אנחנו עכשיו בקבוצות עבודה מול האום נצליח להגיע לתוצאה הטובה ביותר והמרבית שיכולה להיות. כך שבאמת ראש הממשלה, זה יום חשוב. זה יום, אני חושב, באמת שהצלחנו בגלל השיתוף הפעולה ההדוק כאן שהיה בין המשרד הממשלה, והדבקות במטרה והאמונה שמצד אחד להקל על תושבי דרום תל אביב כמה שאפשר, ומצד שני אנחנו לא חיפשנו חלילה וחס מדיניות של גירוש. כל הזמן רצינו להגיע להבנה עם האום כדי שהם יעזרו לנו לפתור את הבעיה. הבעיה שהאום לא רצה, לא היה מעוניין, אמר כל מדינה דמוקרטית מתמודדת עם זה לבד. הנחישות שלנו בחודשים האחרונים, הם ראו שהממשלה מקבלת החלטות, סוגרת את חולות, הולכת עם זה עד הסוף, הביאה את האום להגיע להסכמה, ואני מברך אותם על כך. הם חתמו על ההסכם, אנחנו בעזרת השם גם נחתום על ההסכם, ואנחנו נצא לדרך. אז חג שמח, ובעזרת השם אני יכול להגיד לתושבי דרום תל אביב, סוף סוף לא את האור בקצה מנהרה, אני אומר כבר רואים את הפתרון, כיוון שהוא בידינו עכשיו. אנחנו עכשיו לא תלויים באף אחד אחר. אנחנו עכשיו הולכים לפזר את האוכלוסייה ולקחת מדרום תל אביב ושכונותיה ולפזר את הדבר הזה ברחבי הארץ, כדי שהם יוכלו להתאקלם וכדי שיהיה פחות בעייתי על הסביבה. תושבי דרום תל אביב סבלו מספיק, הם עכשיו יראו השקעות גדולות מאוד שם. תודה רבה. תודה. מאיר, בבקשה. ואני מבקש לאפשר שאלות אחר כך. אדוני ראש הממשלה, שר הפנים, מכובדיי, מועדים לשמחה. המתווה שגובש עם נציבות האום לפליטים מסדיר את עניינם של 39,000 מהגרים מאריתריה וסודאן ששוהים כיום בישראל. בתוכנית שתיפרס על פני 5 שנים, האום מתחייב להוציא מישראל למדינות מערביות 16,250 מהגרים. ישראל התחייבה להסדיר את מעמדם של מספר מהגרים זהה. התוכנית בנויה בשלושה שלבים. בשלב הראשון, שמשכו 18 חודש, האום יוציא 6,000 מישראל, וישראל תסדיר מעמד ל-3,000, מרביתם יוצאי דארפור שממילא תכננו, היינו אמורים להסדיר את מעמדם. בשלב השני, האום יוציא 5,000, ישראל תסדיר מעמד ל-5,000, ובשלב השלישי, בשנים הרביעית והחמישית למתווה, כל צד יגדיל עד ל-16,250. לגבי 6,500 הנותרים, תוקם ועדה משותפת לזיהוים ולמציאת פתרונות מוסכמים לגביהם. המתווה יחול רק על המהגרים שנמצאים כיום בישראל ולא על כאלה שהסתננו, אם הסתננו. בתקופת המתווה, הערוץ הזה של הנציבות יהיה המנגנון היחיד לטיפול בבקשות מקלט. וישראל, כפי שציין והדגיש שר הפנים, תוכל לסייג את המיקום הגיאוגרפי כך שניתן יהיה
לפזר אותם ולפתור את הבעיות בריכוזי היישוב כמו בשכונות דרום תל אביב. היתרונות של המתווה המשותף שגיבשנו עם נציבות האום לפליטים, בראש ובראשונה הוא מאפשר להוציא מישראל מספר מאגרים גדול יותר ממה שהיה מתאפשר ריאלית במתווה המדינות השלישיות. גדול יותר. שנית, הוא לא מגביל... אני מבקש שתחזור על זה פעם שלישית. צריך להבין. הוא מאפשר להוציא מישראל מספר מאגרים גדול יותר ממה שהיה מתאפשר ריאלית במתווה של המדינות השלישיות. שר הפנים עמד על ההתחוויות שנתנו לבגץ ועל האוכלוסיות שמבחינתנו הם מנועי הרחקה במתווה של המדינות השלישיות. כשמקזזים את האוכלוסיות הללו, אנחנו מגיעים למספר נמוך יותר במתווה של המדינה השלישית מזה שהושג בהסכם עם נציבות האום לפליטים. היתרון השני הוא לא מגביל יציאה בהסכמה. היתרון השלישי, המשמעותי מאוד, הוא מאפשר יציאת המאגרים מדרום תל אביב ופתיחת תהליך שיקום ופיתוח לרבות הסטות תקציב למטרה הזו. היתרון הרביעי הוא מקפיא את ערוץ הגשת בקשות המקלט הפרטיות עד לסיומו של המתווה. סליחה, אני לא הרחבתי בעניין הזה. הרי יש כאן ויכוח, אנחנו טוענים שיש מספר לא גדול של באמת אנשים שצריכים לקבל מעמד של פליט או טיפול כזה או אחר של שהייה כאן. הרוב המוחלט הם מסתנני עבודה והם לא פליטים, אבל הם הציפו את הוועדות שלנו, יש לנו למעלה מ-20 אלף בקשות ושאנחנו אמורים לטפל בהם אחד אחד, והם מערערים אחר כך לבתי משפט ועל כל אחד ואחד אנחנו צריכים לדון. האום הסכים לקבל וגם קיבלנו גיבוי משפטי לאורך כל תקופת המתווה, החמש שנים הללו, כל הבקשות הללו של ה-20 אלף שדיברתי עליהם, של אותם מסתננים, יוקפא הטיפול בהם. הפתרון הבינלאומי והמשפטי של זה הוא במסגרת המתווה שעשינו, שזה פירושו הכרה במה שאנחנו טענו כל הזמן, שהם לא פליטים אלא הם מסתנני עבודה. למעשה בצורה כזו או אחרת הגענו להבנה, אנחנו בחמש שנים הללו מקפיאים את כל הבקשות ולא מטפלים בהם יותר פרטני. היתרון החמישי הוא בולם, ההסכם בולם את הביקורת הבינלאומית שנמתחת על ישראל. והיתרון השישי, וגם בו איננו מקלים ראש, הוא מפחית את המתיחות והמחלוקת גם בתוך הבית פנימה סביב הסוגיה הזו. החלופה הריאלית, צריך להדגיש, איננה סילוקם כולם. זו החלופה הרצויה. החלופה הריאלית הייתה יכולה השארתם כולם או מרביתם. ביחס לחלופה הזו, צריך לראות את יתרונות ההסכם כולם ולמדוד אותו ביחס לחלופה הזו, ולא ביחס לחלופה הרצויה. תודה רבה. תודה. נגיד כמה מילים בקצרה. אני חושב שההסכם הזה שמקבל גם גיבוי בינלאומי וגם הוא הסכם שמאפשר יציאה מרצון ולא יציאה בכפייה, הוא הישג גדול מאוד של כל מי שעסק בזה, בהנחיית ראש הממשלה ושר הפנים, כמובן שראש המל"ל שהוביל את המסע ומתן, והחברים שלי עורך דין דניאל סולומון ויוסי אדלשטיין ואנוכי, שהיינו מעורבים בכל השלבים, כולל בשיחות עם שגרירים וסגני שגרירים של כל מדינות האיחוד האירופאי, ארצות הברית וקנדה. כך שזה היה מאמץ גדול במטרה למצוא פתרון שיש בו את האלמנט של הבחירה ולא רק את האלמנט של הכפייה. מדברים פה על מספרים, מדברים פה על הרחקה. חשוב לי לציין שהעובדים שלנו מונחים וזוכרים שאנחנו מטפלים באנשים, ולמרות כל ההתלהמות וכל הרגשות העזים שעוטפים את התהליך הזה משני הצדדים, בסופו של דבר העובדים שלנו הם אלה שצריכים לשבת ולראיין את האנשים ולמצוא את הדרך, ואנחנו נעשה את זה בצורה הראויה למדינת ישראל, וגם את זה בהנחיית ראש הממשלה ושר הפנים. תודה רבה. רציתי לשאול, תמיד הצגתם, אני חושב שגם אתה, אדוני ראש הממשלה, הצגת את זה שהתוכנית היא מצד אחד לשים את הגדר, ומהצד השני לגרש, לסלק, להעביר את הפליטים. השאלה אם עכשיו לא הסתכלו שזה איזשהו כרטיס מעבר לאירופה, על אף שאמרתם שלא יהיו אשרות בפעם הבאה, אבל בסוף הדברים נבחנים על פי המעשה, ואולי תהיה מוטיבציה לעוד פליטים להגיע שוב לגדר.
הדבר שמנע את הכניסה של האנשים עכשיו מאפריקה, ויש עדיין נהירה עצומה, כל יום אתם רואים את זה בטלוויזיה, כל יום הם הולכים מנסים לחצות את הים התיכון, לפעמים תוצאות טרגיות, נוראיות, אבל הם לא מנסים לעבור אצלנו, לא משום שיש לך הסדר כזה או אחר, משום שיש שם מכשול. כי הוריתי על בניית מכשול, ליוויתי בניית מכשול ובנינו מכשול שהוא מכשול איתן מאוד, ואנחנו מקפידים, זה לא פשוט לעבור אותו, אנחנו לא נותנים לעבור אותו. לכן זה הדבר העיקרי. לו ניתן היה לעבור אותו, אני מבטיח לך שהיו עוברים עם הסדר כזה, בלי הסדר כזה, זה לא משנה בכלל. זה ימשיך להיות אותה המדיניות שלנו. אם מישהו חושב שאנחנו, אפילו הייתי אומר, בדרך הקטנה ביותר, נאפשר מעבר של אנשים, ואני רוצה להגיד לך שיש לנו הרבה אמצעים, להרבה גזרות, אני לא רוצה להגיד מעבר לזה, אוקיי? אבל אנחנו חושבים על הרבה מאוד דברים, אני לא יכול להגיד לך שאנחנו חושבים על הכל, אבל עד היום הצלחנו למנוע הכל. נמשיך גם בעתיד, לא ניתן להיכנס למדינת ישראל. מקבץ התגובות שראינו בזמן הקצר בין ההודעה למסיבת עיתונאים, אז אפשר לראות שבשמאל מברכים, אבל בימין, כולל תומכיך המובהקים, עושים ביקורת, גם אנשי דרום תל אביב, משתמשים בביטויים כמו כניעה, כמו כישלון. מה אתה אומר להם ביום הזה? שאלה שנייה ברשותך, בנושא אחר, האם אתה בכלל מעוניין עם טקס המשואות שמדינת ישראל סוערת סביב העניין הזה, אולי תפתור לנו את התעלומה? שרקי, המסיבת העיתונאים הזאת נועדה לנושא הגדר. כל יום עם מסיבת העיתונאים שלך, חכם סבלני. זה אחד, אוקיי. לגבי השאלה הראשונה, שמה, מנהיגות צריכה לקבל את ההחלטות הנכונות. וההחלטה הנכונה כאן, לאחר שראיתי את הסבל של אנשי דרום תל אביב, אני מזדהה איתו עמוקות, זה לא משחק. צריך כאן את תעצומות נפש גדולות מאוד, גם ללכת ולבנות גדר כזאת, גם ללכת ולהרחיק אותה. אני יודע שאלמלא מה שעשינו, היינו עם מיליון בני אדם. אז אין מיליון בני אדם, אין גם 60,000 בני אדם. כנראה שבסוף נשאר עם 16,250 ואולי עוד כמה אלפים, ואותם אנחנו נפזר. זו התוכנית ששר הפנים הראה פה. מה שאמר ראש המל"ל, אלה דברים חשובים מאוד. האופציה לא הייתה להוציא את כולם. זו לא הייתה האופציה הריאלית. זה היה הרצון של כולנו, אבל זו לא הייתה אופציה ריאלית. ההסדר עם מדינה השלישית היה מאפשר לנו להוציא פחות אנשים. במחיר, דרך אגב, יקר מאוד, אבל פחות אנשים. ולכן מה שהצלחנו כאן זה להוציא יותר אנשים. יותר אנשים, ולשמר את המשאבים כדי להשקיע לפיזור מצד אחד מדרום תל אביב, משכונות דרום תל אביב, וגם שיקום. ולכן זו ההחלטה הנכונה. אני חושב שרבים התושבים של דרום תל אביב, שהם יקרים לי באמת, זה לא מן השפה אל החוץ. הם אינם מכירים אפילו את מה שאמרנו כאן. הם מגלים עכשיו את הדברים. ברגע הראשון אנשים מגיבים, רצינו את הדבר האופטימלי, רצינו את הדבר המקסימלי, אבל שהדבר המקסימלי איננו מתאפשר, והוא איננו מתאפשר, בגלל מגבלה משפטית. פשוט, לשים את זה על השולחן. הוא איננו מתאפשר. אז זה הדבר הנכון לעשות. עכשיו אני אגיד לך מה הייתה האופציה שלי. ודיברנו על כך. ואני שמח ששר הפנים ראה איתי בעין בעין. יכולנו לחכות. פשוט לחכות. לא להגיע להסכם הזה. ייתכן שהוא היה חומק בין אצבעותינו. בטוח היה חומק בין אצבעותינו. היינו מחכים. כמה ימים. מגיעים לבית המשפט, בית המשפט היה אומר, אין לכם מדינה שלישית, כולם בפנים. כולם נשארים. ואז היינו יכולים לבוא ולומר את דעתנו על ההחלטה הזאת של בית המשפט. פוליטית לא הייתה את הבעיה שאתה מתאר. אף אחד לא היה מפנה אליי אפילו קורטוב של ביקורת, וגם לא לשר דרעי. זה לא מה שבחרנו לעשות. בחרתי לעשות דבר אחר, זה שר אריה דרעי יחד איתי, דבר אחר לגמרי, להביא להסכם הזה שהוא יותר טוב מההסכם של מדינה שלישית. וכך עשינו. ואני חושב שכשאנשים יבחנו את העובדות האלה, את מה שאמרנו כאן, אני חושב שהם יסתכלו על הדברים אחרים. כשם שביטלו את התוכנית שלי להקים גדר, והביאו ספקות וזלזלו ולהגו, והיום אף אחד לא עושה את זה יותר. אני מציע היום גם כן לבטל את הספקות ואת הביקורת ולהבין שעושה כאן דבר גדול למדינת ישראל. אנחנו נפעל לפי ההסכם הזה. הוצאה, פיזור ובינוי של השכונות של דרום תל אביב. ראש הממשלה, ברשותך אני רוצה להוסיף נקודה אחת לכל אלה שאני מבין אותם. הם לא מודעים לכל הפרטים.
אנחנו לא חשפנו עד לרגע זה שעכשיו, וגם לא בצורה הכי מפורשת, לא חשפנו שלמעשה אין לנו מדינה שלישית על פי התנאים של בית המשפט העליון. יש לנו מדינות שלישיות שמוכנות לקבל אותן בהסכמה, תודה רבה. גם תמורת עלות גדולה מאוד. אבל זה לא מספיק לנו לבית המשפט, כיוון שבית המשפט רוצה הסכמה מפורשת שהם יודעים שאנחנו מביאים אותם שלא מרצונם, וזה השתנה בשבועות האחרונים. ולכן זה לא מה ש... סליחה, אני רוצה לחדד מה שאמר ראש המל"ל וראש הממשלה. זה לא שזה ההסכם, ההסדר שהגענו מול ההסדר של המדינה השלישית. זה לא זה עומד, זה או ההסדר שהגענו אליו עכשיו, או שכולם נשארים כאן. שבוע הבא בית המשפט העליון, אם אנחנו לא מודיעים עכשיו שהגענו להסדר ולכן העתירות מיותרות, בית המשפט היה פוסק שמשהו פסק בזמנו, הוא חוזר בו בגלל שהמדינה לא עמדה בהתחייבותיה. ואז האום גם לא היה יושב איתנו ביחד. האום ישב איתנו בגלל הנסיבות שנוצרו. לכן חברים צריכים לדעת את האמת ולומר את האמת בצורה הכי מפורשת. זה ההסכם הטוב ביותר שאפשר היה להגיע. עכשיו דבר שני, אביגדור יצחקי, אומרים מקצת שפחו של אדם ולא כל שפחו. הוא אחד מהאנשים הכי מנוסים שיש במערכת הישראלית מבחינת ביצוע. הוא לא משומם, הוא הסכים לקבל את התפקיד הזה, אם אולי חושב שזה תפקיד אמיתי שאפשר לפזר ולשקם את דרום תל אביב ולהפוך את דרום תל אביב לפנינה של תל אביב, הוא לא היה נכנס לתפקיד הזה. אם הוא לא היה מקבל את ברכת של עיריית תל אביב, שהם שותפים איתו מלאים למהלך, ולכן אנחנו היום מביאים בשורה ראש הממשלה, ברגע שהחלטה להכניס, לייעד לנו את כל התקציבים שחסכנו לנושא הזה, אנחנו היום באים עם בשורה גדולה מאוד לתושבי דרום תל אביב. יכול להיות שאני מבין אותם שקשה להם להאמין, הרבה הבטיחו להם הבטחות. הפעם אתם תראו, לא הבטחות, אתם תראו ביצוע בעזרת השם. את הסוגיה הזאת צפו בכמה וכמה היבטים. אחד הצבעים היה היבט המוסרי. ומכם אני שומע, גם שר הפנים, גם ראש ממשלה, אני שומע בעצם רק את החרב של בג"ץ, הדיון הצפוי. אין שום, בהחלטה החדשה שלכם, שום משהו שיש בו משהו, גם היבט מוסרי? אני שמעתי את העטפות מוסר. שכביכול אנחנו שולחים את האנשים למדינה השלישית שבהם הם יתבעו וימותו ויחנקו ויסקלו, וזה היה שקר אחד גדול. לצערי, הלחצים על המדינה השלישית, שנחשבת למדינה אחת הבטוחות באפריקה, אולי הבטוחה ביותר, על ידי אותו סוכנות פליטים של האום, שמעבירה אליה פליטים. הדברים הללו השפיעו לצערי על אותה מדינה. ולכן לא היה בסיס לטענה שניתנה, כן? הטענה שאנחנו מוציאים אנשים, מסכנים את חייהם, שולחים אותם אל מותם, זה היה מגוחך מלכתחילה. אני תמיד הדגשתי שפליטי אמת יישארו, מספרם קטן מאוד. על זה אין ויכוח. למדינת ישראל יש מחויבות לפליטי אמת, אין לה מחויבות למאגרי עבודה, מסתנני עבודה בלתי חוקיים. פשוט אבסורד. מדינה קטנה, אם לא הייתי פועל, והייתי אומר, אוקיי, כל אחד, כל דכפין... כן, ייכנס ויעבוד ויעשה מה שהוא רוצה. אז היינו פה עם מיליון בני אדם. ואז היית מדבר איתי על מוסר והיית מדבר איתי על דברים אחרים. כיוון שאני הייתי נחוש לשמור על מדינת ישראל, להגן על גבולותיה, וזה זכותנו. זכותנו להגן על הגבולות. בנינו את הגדר, הוצאנו כבר עשרות אלפים, ואנחנו נוציא עכשיו עוד 16,250. אני חושב שזה הדבר הנכון. פליטים אמיתיים? בבקשה, מספרם מועט. כל היתר, לפי התוכנית הזו. וגם מצד הלחץ על אותה מדינה, בעצם הופכים אותו לפתרון שלא היינו צריכים מלכתחילה... כן, אבל יש פה הצלחה שהיא לא ברורה, משום שאנחנו מוציאים באמצעות ההסכם הזה יותר אנשים ממה שהיינו מוציאים בהסדר המדינה השלישית. אבל לא היית מקבל את ההסכם הזה. בלי ההסדר של המדינה השלישית. לא שעשינו את זה בשביל זה, אבל לולא הנחישות ולולא ההסדר ולולא סגירת חולות ולפסק דין של בית משפט העליון וההסכמה של המדינה השלישית שראש הממשלה השיג, האום לא יושב איתנו, לא היינו מגיעים להסכם הזה. שאלה נוספת, ישראל הבטיחה משהו לקנדה ואיטליה ואותן מדינות בתמורה לקבלת הפליטים? זה התחייבות של האום. האום התחייב. המשא ומתן מתנהל עם האום. הקשר עם המדינות הללו מתנהל רק דרך האום. האום מתחייב על המספרים הללו, צריך להבין את זה. ההסדר הזה בנוי על התחייבות של האום לקיים את המספרים הללו. יש, אדוני ראש הממשלה, יש עוד רווח גדול מבחינת מדינת ישראל בהסכם הזה, חוץ מהנושא של המסתננים. יש למעלה מ-70 אלף ויותר, אולי אפילו יותר, שלצערי הרב, של שוהים בלתי חוקיים, לא מאפריקה.
אלא מדינות אחרות, ברוסיה ואוקראינה, גיאורגיה ומקומות אחרים, שבגלל הטיפול שלנו ב-20 אלף מבקשי מקלט מאפריקה, לא יכלנו להתעסק ולטפל בהם ולסרב לכל הבקשות מקלט שלהם שהם הציפו אותנו. כרגע, ברגע שהקפנו עכשיו את כל הסוגיה של המסתננים של הבקשות מקלט, אנחנו הולכים להסתער על הסיפור הזה ולהתחיל להחזיר, ושם אין בעיה. שם אנחנו מחזירים אותם, מעלים אותם על מטוס ומחזירים אותם למדינת האם שלהם. שנה שעברה הוצאנו למעלה מ-5,000, עכשיו זה יהיה מספרים הרבה יותר גדולים. זה גם רווח למדינת ישראל שיצא מכל ההסכם הזה. האם לפחות זה לא הייתה טעות, הקמת מתקן חולות? ודבר שני, בהמשך לדברים של השר דרעי, האם אתה חושב שזה גאווה להיות המדינה הדמוקרטית היחידה שהאום צריך לסייע לה לטפל בפליטים? כי הבעיה הזאת היא בעיה גלובלית וכל מדינה מתמודדת איתה בפן המוסרי ובפן הכלכלי, ואנחנו המדינה היחידה הדמוקרטית שנזקקת לסיוע שכזה. אבט, אני כנראה לא שותף להנחות היסוד שבשאלה שלך. אני חושב שהאחריות שלי כראש הממשלה היא לדאוג שהמדינה שלי תהיה לה שליטה על גבולותיה. אנחנו איבדנו את השליטה על הגבולות, וכל אלה שמטיפים לנו על מדינה יהודית ודמוקרטית, אלה שרוצים בזה, כן, כמוני, היו מבינים מהר מאוד שאין לנו מדינה יהודית, וגם היכולת לקיים דמוקרטיה במצב של כניסה של למעלה ממיליון זרים היא קשה ביותר. ולכן פעלתי כפי שפעלתי. האמצעים הללו יחד הצטברו, כולל מתקן חולות, כולם יחד הצטברו לתוצאה, והתוצאה היא שבמקום מיליון בני אדם יש לך בערך 1.5% ממה שהיה כאן, ממה שהיה נכנס לכאן. וזה הישג גדול מאוד. ההישג שלנו במסע ומתן מול האום הוא הישג משובח, ואני שמח מאוד שהגעת והשגת את זה, מאיר, בהנחיה שלי ושל שר דרעי. אני חושב שזה הישג גדול מאוד, צריך להתברך בו ולא להצטער עליו. המשאבים שלנו מוגבלים, אני צריך לדאוג גם לעוד כמה דברים, לכיפות ברזל ולמטוסי F-35 ולגדרות ביטחון ולעוד דברים שונים, ולכן במקום שאני יכול לחסוך את הכסף הזה ולדאוג לכך שגורמים אחרים ישלמו, מה טוב. It's a good agreement. I'm very glad that we achieved it with the UN Commissioner on Refugees. It enables us to solve this problem in a way that serves, protects the interests of the State of Israel, gives a solution to the residents of southern Tel Aviv and other neighborhoods, and also for people who came in into Israel. I think it's a good solution, a proper solution. Thank you. אנחנו מקימים מנהלת יחד עם נציגים של תושבי השכונות של דרום תל אביב, והמטרה היא לשלב אותם בפתרון גם של הפיזור וגם של השיקום. ותסתכלו על דרום תל אביב היום, תקשיבו טוב למה שאני אומר, תזכרו את היום הזה, יכולים להתייחס על זה בספקנות. דרום תל אביב הולכת להשתנות והיא הולכת לעלות מעלה מעלה. יום טוב, תודה.